טוב חברים, אני אוכלת חמין. מישהו יודע מה זה חמין? מי לא יודע מה זה חמין, אדל? התינוקות לא יודעים מה זה חמין. אמא ליה וטליה לא יודעת מה זה חמין. למה? אמרתי לך לשים הרבה חיטה, הרבה, המון. תביא מהתירס. היא לא נותנת לי אוכלת, אוכלת לבד את החיטה. לא יודעת את התירס. אני יודעת מה, אוכלים אותו בצד, כמו הרגיל. נכון? אוכלים אותו בצד כמו הרגיל. ברור, אז מה? זה תירס או כמו 2. בפנים הצלחת לאכול.